תגיד זה שוב. אנחנו מתחילים. יהיה! שלום אוקס. שלום ארנב. ברוכים הבאים לנפולת של נמושות, פודקאסט לענייני נשבר הזין. לאו דווקא נשבר הזין, מדי פעם גם נשברים דברים אחרים. כן, על זה נרחיב בהמשך אני מניח. אני מוקס, כאן הייתי אורחת פיבי, אשתי. אנחנו שנינו גרים בברלין בשנתיים האחרונות, ואנחנו מנסים לשכנע את הארנב שכדאי לו לעזוב את הארץ. ללא הצלחה בינתיים. ללא הצלחה בינתיים, בגלל זה זה פודקאסט בפרקים, אני בטוח שזה ייקח יותר מאשר פרק אחד. או שלושה. או שלושה. או שלושה. וכרגיל הכנתי רשימה של נושאים לדיון, ונגלוש ישר על הראשון שהתחלנו באמת לגעת בו לפני שהפעלתי את המיקרופון, אז אפשר לחזור ישר אליו. תחבץ. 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 כן, תחבץ בברלין. מה אתה רוצה להגיד לגבי תחבץ? האמת, להגיד לך את האמת, כמו שאתם שומעים, אנחנו לא מדברים בסקייפ הפעם, אני אשכרה באתי לביקור בארץ. אנחנו פיזית באותו מקום, זה לא יקרה הרבה בעתיד. אני מקווה שדווקא כן יקרה מדי פעם, אתה יודע. מדי פעם. אבל לא כאן. כן, כשתבוא לבקר אותנו. כשאתה תבוא לבקר אותנו. ובמהלך הביקור הזה אני בינתיים יום אחד שאני משתמש בתחבץ בישראל, והופתעתי לטובה. אפילו שזה היה יום ראשון עם מיליונים של חיילים ברכבת בבוקר. נכון, קודם כל זה שהם מכרו לנו כרטיס אחד לכל השבוע ברכבת ואוטובוסים, זה ממש כמו שעושים במדינות מפותחות. ממש רב-קו, אנונימי, מותאם לשבוע שלם, לכל חברות האוטובוסים, לכל הרכבות, כמה שאתה רוצה, לאן שאתה רוצה, ופלוס הנהג היה מאוד נחמד ומאוד אינפורמטיבי. הסביר מאוד מאוד יפה ומאוד בסבלנות, ובאמת... היה לנו מזל. קניתם את זה ממש בתוך האוטובוס? היינו באוטובוס, בתוך האוטובוס. וואו. ואם היינו עושים את זה קודם, אז גם היינו חוסכים את הרכבת הלוך, אבל לא ידעתי בכלל שקיים דבר כזה. וחוץ מזה, כל ממש אירופה. ממש אירופה. ממש אירופה. וחוץ מזה, כל האוטובוסים וכל הרכבות הגיעו בזמן. זה חשוד כבר. ולא חיכינו לאף אחד מהם יותר מאשר, אני חושב, 10-20 דקות. 10 דקות. זה מרשים. אני לא מצפה שהמזל שלנו ימשיך כל השבוע ככה, כי פעם שעברה שבאנו לביקור זה היה פחות או יותר תמונת מראה. פעם שעברה שבאנו לביקור היינו עם רכב גם, אז נאלצנו להיאבק בתחבץ. אבל האמת היא שהסיבה שאני לא נוהג הפעם היא מכיוון שאני כל כך התרגלתי לתחבץ שם, שאני מפחד לעלות על ההגה, אני חושב שאני חלוד מדי. אני מבין אותך לחלוטין. אני כבר בלי הגה. שנה וחצי נראה לי. איזה כיף. איזה כיף. ואין שום סיכוי שאני חוזר לסיטואציה הזאת שבה אני צריך להיות ממש אחראי על חצי טון מתכת במהירות 100 קמ"ש. פחית המוות, זאת פחית המוות. אני לא מבין מי נתן לנו רישיון להשתמש בדברים האלה. זה כל כך מסוכן, אנשים, זה הדבר שעושה הכי הרבה תאונות ותקלות. אני מניח שאתה איתי לחכות למכוניות האוטונומיות שיגיעו במהרה בימינו אמן. למעט נושא התחבט בשבת ובלילה, לגמרי איתך. היה לך ציוץ. רגע, מותר לי לשתות בירה בזמן שאנחנו מדברים? להפך, לחייב לשתות בירה. לחייב. זה חלק מהחוקים של הפודקאסט. היה לך ציוץ לאחרונה שבו אמרת משהו מאוד מעניין לדעתי. על התחבץ בישראל, וזה שכל הפעולות לשיפור תחבורה ציבורית לא יושבות כלום כל עוד אין תחבורה ציבורית בשבת. זה נכון. כל עוד אין תחבורה ציבורית בשבת, אנשים נורמטיביים לא יוותרו על רכב אחד לבן אדם, שלא לדבר על רכב אחד למשפחה. כי אי אפשר לבצע את הפעולות היומיומיות של החיים ללא כלי תחבורה. בשבת, בלילה. או אחרי 11 בלילה. כאילו, אם חס ושלום קורה לאחד מאיתנו משהו, ואנחנו צריכים פינוי... לבית חולים או תשלם מיליון כסף לאמבולנס 800 שקל? 800 שקל זה לא כסף, 200 יורו שהרבה פעמים זה לא משהו שדורש אמבולנס באמת אם אנחנו צריכים אם נחתכתי ביד ואני צריך לראות עכשיו רופא באמצע הלילה או במהלך השבת ביקור רופא עובדים עד 11 בלילה הם עובדים עד לדעתי 12 בצהריים בשבתות יש תורנים או משהו אבל אחר כך תמות. אבל גם זה לא יעיל, אני אזמין רופא אליי הביתה בשביל חתך ביד. וגם לא מהבחינה הרפואית, מכל בחינה אחרת. פתאום חבר שלי צריך אותי, והוא נמצא בעיר אחרת, שיחכה שתצא השבת. אין מה לעשות. אין לי מה לעשות. ואם אישה מחליטה ללדת פתאום בשבת בצהריים,
אין לה אוטו. אין לה אוטו, הלך. הלך. ולידה בבית. שתלד בבית שם. איזה כיף, לידה בבית. כן, כמו 117, זה כאן. או, ג'יזוס. עכשיו, בגלל העובדה הזאת שאי אפשר להתמודד עם החיים בארץ ללא אוטו, אף אחד לא יוותר על האוטו. בגלל שאנשים לא יוותרו על האוטו, אף אחד לא משתמש בתחבורה ציבורית, כי כבר יש אוטו. אז למה להשתמש בו? אז למה שישקיעו? כי ככה לכולם יש אוטו. ואם אף אחד לא משתמש בתחבורה הציבורית, אז התחבורה הציבורית לא מקבלת תיעדוף, ואז היא נשארת גרועה גם בשעות שבהן היא עובדת. וכאן יש לנו עניין של בלישה סייקל, שאז התחבורה הציבורית לעד תישאר חרה, וזה לא משנה אם היא תהיה מתחת לאדמה, מעל האדמה, יהיו מיליון קווים, או רק מה שיש עכשיו ופחות, היא פשוט לא תשתפר, עד שלא תהיה תחבורה ציבורית. בשבת. אז מצד אחד, לפי הטיעון הזה, בחיפה אמורה להיות תחבורה ציבורית מסגשגת. אני לא יודע מה קורה בחיפה. נראה לי שיש להם זיהום עבר, ואנשים עוזבים את העיר בכמויות מטורפות. כן, זה הייתם אחר ברשימה, נראה לי. נכון. אנחנו יכולים להחזור לדברים אחר כך. רק הדבר אחד, אם אני יכולה להוסיף, בכל פעם שיוצא לי להזכיר למישהו בדברים שמדברים על תחבורה ציבורית, שאני מזכירה את העניין הזה שאחר מיום שישי אחרי צהריים ועד מוצאי שבת, אין פה שום דבר, אני תמיד מקבלת עיניים פעורות בתדהמה של איך אתם לעזאזל מסתדרים. בשום מקום מתוקן ומסודר, זה לא יהיה בכלל על הדעת שאפשר לתפקד בצורה כזאת. זה פשוט מכיוון שאי אפשר. כן, אני לדוגמה אתמול נסעתי, הייתי צריך להיות את שוב הפרברים בשבת. וזה אמר כדי להגיע לשם ולא לשלם מונית במלן טלפים כסף, לקחת אופניים מכאן ועד הרכבת, משם לקחת מונית שירות שאי אפשר לדעת אם היא תגיע או לא תגיע, ומשם כבר מישהו היה צריך לאסוף אותי. איזה כיף. כן, מה שנקרא הרפתקה רב שלבית כדי להגיע לראות משפחה. חתחתים בדרך ל... אנשו. כל הקטע הזה של לאסוף אותך מתחנת רכבת לא קיים שם בכלל. מכיוון ש... איפה זה שם? בגרמניה. בברלין, כאילו. אני, זה הפריים אוף רפרנס שלי. אבל כל הקטע של לאסוף אותך מתחנת רכבת לא קיים שם, מכיוון ש... יש תחנות רכבת בכל פאקינג חור. ואם אתה קצת רחוק מתחנת רכבת, אז יש לך אוטובוס עד מתחת לבית. שמת לב שבארץ אין תחנות רכבת במרכזי הערים? ויותר מזה, כדי להגיע לתחנות הרכבת בארץ, אפילו אין קווי אוטובוס. תדירים ברמה הסבירה. למה? נהגי המוניות, יש להם לא בידי חדק, והם דאגו שהתחנת רכבת תהיה מספיק רחוקה כדי שאנשים ישתמשו בשירותים שלהם. עיין ערך אשדוד, התחנה תקועה על דיונה בסוף העולם, יש אולי קו אחד של אוטובוס שמגיע לשם, ובלילה תמות. אנשים באמת מתים. או שתזמין... שזה אספקט אחר לגמרי של תחבורה ציבורית, אז אנשים מתים בתאונות. נכון. כל סוף שבוע, לפחות בממוצע ארבעה אנשים נהרגים, אם זה בגלל אלכוהול ואם זה פשוט בגלל שמשאית עלתה על משפחה. אז בואו נדבר על חושך בשלוש אחרי צהריים. כן, שמעתי שיש לכם את העניין הזה. יום קצר מאוד מאוד, כן. אני במהלך כל היום אני נורא נהנית מהשמש. היה יום יפה מאוד, איזה 15 מעלות או משהו כזה. איזה כיף. אני חלק מהיום, חלק קטן מהיום אמנו, וחלק מהיום אני סתירותי בטישרט. זה מאוד נחמד. טוב, אתה רגיל לטמפרטורות אחרות. כן. כן. אבל שמת לב שלמרות שהטמפרטורה כאן היא הרבה יותר גבוהה, בגלל שהיא מעל האפס, או איזושהי תופעה אקלימית שאין לי מושג מה היא, יותר קר בארץ מאשר בחול, ואני לא מדבר על הבתים. זה מכיוון שכשאתה יוצא מהבית שמה, אתה מודע לזה שהקור הוא דבר שהולך להיכנס דרך כל סדק שיש לך בביגוד. אם תשאיר סדק, הקור ייכנס דרכו. אז אתה מתעטף הרמטית. ברגע שאתה מתעטף הרמטית, אתה לא מרגיש את הקור בכלל. כשאתה יוצא מהבית, אתה לא מתעטף הרמטית, כי אם תתעטף הרמטית, אתה תמות. אתה יוצא עם מה שיש עליך, ואז אתה חשוף לקור כמות שהוא. כמות שהוא. ברגע שקר לך, כמה קר שם באמת עכשיו? עכשיו זה שיח אורך. תשאל את גוגל, כמה קר בברלין? אוקיי, גוגל. בוא נשאל את שלי, תגיד לו אוקיי, גוגל, ותגיד לו מזג אוויר בברלין. אפס מעלות. אני מקווה שלא יורד שלג שם עכשיו, מכיוון שיש לנו חובת פינוי שלג כשיורד. אם אין אף אחד בבית לפנות את השלג, אין למי לבוא לקטנות. השכנה שלנו יכולה לנו לשבור לנו את הדלת, ואף אחד לא יענה לה. מה באמת עם השכנה הענקית שלכם? אוי, באמת.
הייתה עוד תקרית לאחרונה. פיניתי את השלד מול הבית שלי, ומכיוון שהבית שלי הוא ממש לפני פינה, והבית שלה מיד אחרי הפינה, אז... יש שטח שהוא חופף. יש שטח שהוא חופף. ופיניתי את השלד גם מהשטח החופף. כי אני אזרח טוב של המולדת הגרמנית. וזה לא מצא חן בעיניי שאני פולש לשטח שלה, ומפנה שלג שהיא אמורה לפנות, ועושה את העבודה שלה במקומה. אל תיגע לי בשלג. אבל זה מים. אל תיגע לי בשלג. אבל זה מים. אל תיגע לי בשלג. זה ירד בכלל לא שמיים, איך זה יכול קשור אליה? ירד בשטח שלה. אל תיגעו. יש מצב שהייתה רוצה לעשות עם השלג הזה משהו שהוא לא לפנות? איך תדע? היא משוגעת. אני לא חושב שלנסות למצוא איזשהו רציונל בהתנהגות שלה זה עיסוק פרודוקטיבי. בכל מקרה, התחילה לצרוך עליי כמו שהיא צורכת, כמו שהיא יודעת לצרוך כשהיא רוצה לצרוך. ואני הייתי עם פודקאסט באוזניים, וראיתי שהיא צורכת, אבל לא היה לי ממש אכפת, המשכתי לעשות מה שאני עושה. והיא באה אליי והוציאה לי את האוזניה מהאוזן, וזה באמת העלה לי את החורפה. כי מילא שאת צרכת עליי, את גם לא נתנת לי להתעלם לך ביעילות. ואז הגיע השכן מהבית שליד וחייך ואמר בוקר טוב ומה העניינים. ושם זה נגמר, פחות או יותר. שקלתם לעבור דירה? בגללה? כן. יש לי חוזה לארבע שנים, סליחה. שהייתי לך. בסדר, עדיין. אנחנו, זה נושא שעלה לדיון, וירד מהדיון, ועלה שוב לדיון, וירד שוב מהדיון, מכיוון שבאמת זה לא סיבה לעבור דירה. אבל לפעמים היא הביאה אותנו לכזה מצב של עצבים שכבר חשבנו על זה. אני אגיד למה אני אומר את זה, כי אחד מהיתרונות הגדולים של... לשכור דירה, זה שאפשר לעבור. בניגוד לדירה, לעומת היתרונות הגדולים של לקנות דירה, שזה שאתה יכול לעשות שינויים בבית, אז כאן פתאום אתה פשוט יכול להחליף את הבית, שלא לא מתאים לך. זה אחד מהדברים שמוצאים חן בעיניי בגרמניה על פני ישראל, וזה שהם נותנים לך אינסנטיב, תמריץ, נורא חזק להישאר איפה שאתה. פה, אם אתה רוצה לשמור על שכר הדירה שלך נמוך, כל שנה אתה צריך לעשות שופינג. לא, להפך. דווקא בארץ, אם אתה כל פעם שאתה עובר דירה, השכר הדירה שלך קופץ. אם אתה נשאר, הסיכויים הם שהוא יקפוץ בפחות. שם יש כל... אבל יקפוץ anyway. יקפוץ anyway, אבל לא תצליח למצוא בשוק הסטנדרטי משהו יותר טוב. תמיד מה שתמצא ביד שתיים יהיה הרבה יותר גבוה ממה שתמצא מול הדירה שלך. אבל שם קודם כל החוזים הם ארוכי טווח. ארוכי טווח. ושנית, יש שם חוק שאומר שאם אתה נשאר באותה דירה, השכר הדירה שלך לא יעלה. נקודה. אוקיי, בסדר. אז אל תעבור דירה. משנות במות. חוץ מזה נחמד שם. חוץ ממנה מאוד נחמד שם. ממש נחמד. במיוחד, אני זוכר שהייתי אצלכם שם תאגם ליד, והיער. מראות קשים מאוד. גם כפול, היה שלוג כולו. הכלבים עושים חיים שובים. לא אמרנו שאת שונאת שלג. הכלבים נהנים. אני יותר אוהבת שהכלבים שלי נהנים ממה שאני שונאת את השלג. ככה שזה מתקזז עכשיו. מעולה. מה האייטם הבא? האייטם הבא. הייתי צריך באמת לכתוב כל מיני לעשות רשימה, אבל... אתה עצלן. אני עצלן? לא, הייתי בחול. היה לי קשה. יש את הנושא שפיבי רצתה לדסקס איתך. כן. יתרון גדול של לעבור לגרמניה. כן. בלונדיניות גבוהות. זה נכון, יש שם בלונדיניות גבוהות. יש שם המון בלונדיניות גבוהות. כן, אבל הן לא מדברות עברית. ואז אומר שאני אצטרך לנהל את כל חיי בשפה זרה. הרבה מהן מדברות אנגלית. שפה זרה. אתה לא יודע אנגלית? אני יודע אנגלית, אבל זה לא כמו עברית. התרגלתי, את יודעת. כן. לדבר בעברית, לעשות משחקי מילים מזעזעים בעברית. זה בהחלט, כן. התרגלתי... לא רוצה להיות כמו שלום ידוב. לאחרונה אני גיליתי שאני מתחיל לעשות משחקי מילים מפגרים בגרמנית. זה מאוד הפתיע אותי. וזה נורא ואיום. אופה. רגע, את כבר יודעת גרמנית ברמה גבוהה? ממש לא. היא לא תודה בזה, אבל כן. לא, אני לא. אני יודעת להזמין קפה, אני יודעת לשלם במסעדות, ואני יודעת לנהל סמול טוק, כאילו ממש ממש קטן. זהו. זה נשמע לי לא מעט. זה מעט מאוד, לעומתו שמנהל שיחות בטלפון עם נותני שירות בגרמנית, עם רופאים בגרמנית, מפטפט להנאתו עם השכנים בגרמנית, הוא כאילו זורם, הוא זרם מהחודש הראשון. כן. אני כאילו גורסת חצץ בשיניים כל פעם שאני צריכה להוציא משפט שלם מהפה. פיבי מבינה מה שאומרים לה,
יודעת מה, מה לענות ואיך לענות, אולי לא עם התחביר הכי טוב ובבחירת מילים הכי טובה, אבל יודעת להעביר את מה שרוצה להגיד. היא מתה מפחד מזה שהיא עלולה לשמע אילגת. אני נשמעת אילגת. אני נשמעת כמו הרוסים בתחילת ה-90s בארץ עם העברית. היה לי יציאות לגבי זה. משהו לגבי זה שכל גבר לוקח בחשבון שכשהוא מתחיל למישהי, הוא ישמע כמו דביל. זה חלק מכללי העניין. אתם תמיד נשמעים כמו דביל. נכון, אנחנו תמיד נשמעים. זה נתון. לא, אבל באופן מוגזם, כשאתה מתחיל לדבר עם אדם אחר, באדם זר, לחלוטין, הסיכוי שעוד ישמע דבילי הוא קלוש. נכון? וכמה שזה יותר חשוב לך, תשמע יותר דביל. נכון. עכשיו, כולם יודעים שאת זרה. אז זה בסדר שתשמע קצת דבילי. זה לא כתוב לי על המצח שאני זרה. לא? לא. אני בסדר, אבל זה מגלים את זה תוך משפט או שניים. את תופתע כמה אנשים פה במשפט הרביעי עדיין לא קולטים שאני זר. אני חושב שהבעיה שאני ממש טוב במבטאים. בעיה קשה. אתה גם נראה אירופאי מאוד. כל פעם שאני נכנס למשרד ואומר לרוסים, בפינה של הרוסים, דוברי אוטרה, הם ישר מסובבים את הראש. מי זה הרוסי הזה? דוברי אוטרה. בוקר טוב. אז אני אומר להם בוקר טוב ברוסית, והם כל פעם נורא מופתעים מזה שאני לא רוסי. כאילו, אני יודע את המילה וחצי, אבל את המילה וחצי שאני יודע, אני יודע להגיד מופתע. במבטא הנכון. אז זה בעיה, מכיוון שבדרך כלל במשפט השלישי, אנשים כבר, אם נפתחה שיחה, הם מתחילים... לדבר נורא מהר. נורא מהר. ואז אני מאבד אותם, ואז אני צריך להגיד להם שאני זר, אני לא דובר גרמנית. בבקשה, slow the fuck down. ואז הגבות שלהם קופצות לקו השיער כזה, מה? אתה לא דובר גרמנית? לא. לא. אז הגרמנית שלי היא טובה כל עוד היא בסלו מושן. כן, זאת אחת מהבעיות. אני שמעתי את זה מלא מעט רוסים שדברו בגיל מבוגר לארץ. אף פעם לא תגיע לאותה רמה של שפת האם. לא, לא לפטפוט מהיר וכזה, כן. זה... שנגיד, זה בסדר כשאתה מדבר עם אנשים שאתה פוגש בעבודה, ברחוב, בפאב, whatever, אבל בבית אתה רוצה שיבלים אותך כשאתה מדבר מהר. בגלל זה אנחנו מדברים עברית בבית. נכון? ולכן, מה שנקרא, ונחזור לקראת השרשור, גרמוניות גבוהות, בלונדיניות, זה נורא נחמד, אבל... אתה יודע כמה מצחיק זה ללמד אותם עברית? כן, אני זוכר שלימדתי אותם עברית כשהייתי בתאילנד ובהודו. לאו דווקא את המילים שהם ביקשו שאני אלמד אותם. בסדר, אבל יש זוג בפיד, שאני לא נקוב בשמם, שהם זוג מעורב, והצד הישראלי מלמד את הצד הגרמני עברית, בעוד הצד הגרמני מלמד את הצד העברי עברית. זה אני לא חושב שלחיים קלים, כן? אבל זה בטוח מאוד מעניין. מאוד מעניין, כן. יש קשורה סינית עתיקה כזאת. כן. כן, שיהיו לך חיים מעניינים. לא, תודה. אבל הן מאוד גבוהות ומאוד בלונדיניות. זה נכון. אני מבקש גם לאחרונה בערך פעם בשנה. היינו היום בסופר פארם. וואה. אוי, נכון. סופר פארם זה אחד ממיוזי הסחיות הישראלית הקשים. כן, אנחנו עומדנו בתור בסופר פארם, לקופה, והקופאית, מישהי תחנה אותה במשמרת. זה כבר סוף המשמרת. כן. הבחורה כאילו עם רגע אחת בחוץ, נגמרה המשמרת לפני 10 דקות. הבחורה שצריכה להחליף אותה עדיין לא הגיעה. והיא קורזת לה, משמרת ערב לקופה בבקשה. משמרת ערב לא מגיעה לקופה. אז בינתיים הבחורה נאלצת בינתיים לשרת, כי אין. עכשיו היא כל הזמן בקטע של לנהל את החברות שלה, שיבדקו מה קורה עם המאחרת, מכיוון שהיא עצמה עסוקה בלשרת לקוחה, שביקשה החזר על פריט שהיא לא קיימה. ובמקום להסביר מה בדיוק היא רוצה, צועקת שוב ושוב את אותם המשפטים בתקווה שככל שהווליום יהיה יותר גבוה, הקופאית המסכנה תבין מה היא רוצה ותשרת אותה יותר מהר. אוקיי. כל זה קורה בזמן שלקוחה שנייה מנסה לשלם על המוצרים שהיא בדיוק קנתה. וחיכתה לתורה בסבלנות, והשנייה פשוט נדחפה מהצד בצורה כזאת. סליחה רגע, דחפה לה לפנים את הדברים שלה, תעשי לי זיכוי. כן. עכשיו, הקופאית צריכה לג'נגל את שלושת אלה, כשכמובן שהמטרה העיקרית שלה והמוטיבציה העיקרית שלה פה היא לחתוך הביתה. אז היא לא עושה את העבודה שלה טוב לאף אחד מהכיוונים.
נכון. והיא עצבנית אש. היא מסכנה נורא. היא מסכנה נורא. אתה רואה את הפנים שלה של מה אני עושה כאן לעזאזל. עכשיו, כשאנחנו מבקרים... רק אני אחתוך אותך שנייה, אתה מכיר את ה... אתה יודע שיש הגדרה מקצועית במדעי המחשב שנקראת תור ישראלי, נכון? לא, לא שמעתי את המונח. אני ארחב. זה תור במדעי המחשב, זה FIFO, First In, First Out. כן. נכון? אז תור ישראלי זה שכולם בבת אחת מנסים להיכנס לקבל שירות אצל מי שנותן שירות. כן, זה מה שנקרא תור רוחבי. תור רוחבי שמצטמצם לצורת משפך. כן. אולי, כן. מאוד ישראלי. מאוד ישראלי. To the point, המאגרים כשמגיעים לישראל נוהגים לקטר על השירות לקוחות פה ולפאר ולרומם את השירות לקוחות שם. אף אחד לא מדבר על הקהל של הלקוחות. אני חושב שכאילו, אם הייתי איש שירות לקוחות בישראל, אני הייתי חרה לכולם. אני אחרי יומיים של עבודה הייתי מגיעה עם תת מקלע ומרססת את כל הקהל, מה אתה מדבר? זה ראית לכם מתנהגים? זה מה שנקרא, יש שתי בעיות. עם השירות לקוחות. השירות והלקוחות. זה הזכיר לי משהו שאח שלי, הבלגי, נהג להגיד, וזה שלישראל יש הפרעת אישיות גבולית, כי אין לה גבולות. הפרעת קשב? הפרעת אישיות גבולית. אתה מכיר את ההפרעה? ש? זה מקרה שבו לבן אדם אין כל כך תפיסה של איפה הוא נגמר, והזולת מתחיל. ולכן הוא למשל אין לו בעיה לבקש עזרה ממישהו למרות שהוא יודע שהוא רואה שהוא במצב קשה או לא מסוגל לבצע או בלי שום כוונה להחזיר את עצמו מכיוון ש... זה הכל בינו לבינו. זה כמו שאין לו בעיה להיכנס לשיחות של אחרים בלי שאף אחד הזמין אותו, כמו שקרה היום כשדיברתי עם מישהי ובן אדם פשוט נדחף לנו לשיחה בלי כאילו מי דיבר איתך בכלל, אבל הוא נדחף בכל מקרה. פשוט נדחף. פשוט מכיוון שאין כל כך, אני מרגיש את זה כשאני בארץ, אין כל כך תפיסה של אני זה אני, אתה זה אתה, ובוא נשמור את זה ככה. אין את הדבר הזה. אין תפיסה של פרטיות ואין תפיסה של הזולת כמישהו נפרד ממך. נכון. אבל, מדי פעם זה דווקא יתרון. כשאתה זה שצריך עזרה. אתה מתכוון שאם תתעלף ברחוב כולם יקפיצו לעזור לך? וגם בדברים יותר קטנים, זאת אומרת, נגיד, כשאתה עושה קורס מקצועי בחו"ל, אז כל אחד לעצמו. כשאתה עושה קורס מקצועי בארץ, אז קבוצת לימוד זה הדבר הכי אינטואיטיבי שקורה, ואני יודע, כי עשיתי דבר כזה לאחרונה. ואיך זה הלך? הלך סבבה לגמרי. וואי. זאת אומרת, פתאום היה עם מי לדבר, היה עם מי לשאול שאלות. לעומת זאת, קורס מקצועי בחו"ל, אתה לבד, זהו. אתה והמדריך, שזה יתרונות ושזה חסרונות. תשמע, החיים זה לא קורס מקצועי, ואם אני עומדת ומדברת עם חברה בבית קפה, אני לא צריכה שבן אדם פתאום ידחף לי ויענה לה על השאלה שהיא שאלה אותי. נכון. זה קצת הגזמה. אבל זה קורה כל הזמן. באדם בבית קפה מתחיל לדבר איתך בלי שדיברת? אני עומדת היום ומדברת עם הגברת שמכינה לי את הקפה, שאני מכירה אותה כבר כמה שנים, והיא שואלת אותי איך בברלין, ומה ענייני, ואיך אנחנו מסתדרים. ובן אדם בא ומתחיל להגיד את דעתו ש... אין כלום בברלין, בשביל מה נסעת לברלין? ההורים שלי מתו בברלין, כאילו... מה אתה נכנס לי לשיחה? למה אתה נדחף? מי דיבר איתך? אני מכירה אותך מאיזה מקום? בתל אביב זה לא היה קורה. גם בתל אביב זה היה קורה. גם בתל אביב זה היה קורה. זה יותר גרוע מזה, כשבטיסה לישראל, אפילו... מחאו כפיים כשנחתתם? לא. יפה מאוד. אפילו... זה לא אל על, זה היה ברלין. אפילו לפני שעלינו לטיסה, היו שם זוג תיירים שחזרו לארץ עם כל השקיות של הפרימארק. מה יש בפרימארק הזה שכולם... סחורה זבל בזאת. בכל מקרה, היו שם זוג תיירים שחזרו לארץ עם השקיות של הפרימארק, והגבר שואל את האישה, אבל לא הבנתי, מה זה ביטה? ואני אומר לו, זה בבקשה בגרמנית. יצא לך ישראלית? עוד לא עליתי למטוס וכבר יצא לי ישראלית. אף אחד לא שאל אותך. אף אחד לא שאל אותי. וכל הזמן שאני בגרמניה בחיים לא הייתי עושה דבר כזה. ברגע שאני שומע את זה בעברית, פתאום זה נהיה העניין שלי. אני הבחנתי עכשיו, בנסיעה האחרונה שלי, הבחנתי את ההבדל המרכזי בין שיחה בין ישראלים לשיחה בין אירופאים. שיחה בין ישראלים? כולם שומעים.
אני מדבר, נגיד שיש שני ישראלים שרק הם מדברים ואף אחד לא חודר לשיחה. ומכאן מגיעה גם כל שאר התיאור. אירופאים מדברים אחד עם השני, הם מעבירים מדי פעם מעבירים אינפורמציה, אבל רוב השיחה היא סמולטוק. זה סמולטוק מנומס, לפי הכללים של יש בינינו גבולות, ואנחנו נפגשים בגבולות האלה ומחליפים דברים. שיחה בין ישראלים זאת העברת מידע מדויקת של לדחוף כמה שיותר מידע לצד השני ולקבל כמה שיותר מידע לצד הזה. ומכאן גם נוצרים כל ה... שבאדם נכנס לתוך השיחה, כי הוא חייב לדחוף מידע לכל הכיוונים כדי להראות שהוא יודע. אבל לא ביקשתי את המידע הזה. אבל ככה זה עובד. עכשיו, איפה אתה רואה את זה בצורה הכי טהורה והכי חזקה? בתור לביטוח לאומי? אולי. אני, בחוויה שלי, ראיתי את זה בשיחה בין מוצ'ילרים במדינת עולם שלישי. אתה רואה שני ישראלים מפגשים, הם מעבירים את כל המידע, את כל הרזומה של הטיול שם עד אותו הרגע, בתוך 5 דקות. בתוך 5 דקות, שני הישראלים יודעים בדיוק איפה כל אחד מהם היה ולאן כל אחד מהם צריך להמשיך. זה יצר הישרדותי. הישרדותי? זה יצר הישרדותי. ובשל היצר ההישרדותי הזה, אותו בן אדם שנדחף לך שיחה, היה בטוח שאם הוא לא יגיד לך את האינפורמציה הזאת, אז הוא תשרדי. עכשיו הבנת? הוא רק רצה לזה בשעות. זה עד שאני לא עמוד בברלין. נכון. זה מה שקרה. יש לי שני דברים להגיד על זה. הראשון זה שמישהו פעם שאל אותי, אם הייתי יכול לסכם את ישראל במילה אחת, איזה מילה הייתי בוחר? והמילה שאני בחרתי הייתה חירום. לגמרי. זה נכון. אנחנו עדיין בתקנות של חירום. תקנות מצב חירום. מ-147. נכון. 8? זה forever, תכלס. זה היה במאה הקודמת. אבל זה גם קובע את ההתנהגות של כולם. כשאתה במצב חירום, אתה לא יכול למנוע שום מידע מהחבר שלך, אתה צריך להעביר אותו כמה שיותר מהר וכמה שיותר יעיל. זה דבר ראשון. דבר שני ששאלתי לי על זה, זה שאחד מהדברים שלי אישית היה הכי קשה להתרגל אליהם בעבודה שלי, זה פאקינג לשתוק כשמדברים אליך. זה קשה. אם גרמני מנסה להעביר אליך מידע, ויש לך משהו להגיב לו, אם אתה לא מחכה עד שהוא מסיים לדבר ופורץ לדבריו, הוא לא שותק ונותן לך לדבר, הוא מגביר את הווליום. וואו, איך אתה מתמודד עם נושא החוסר זיכרון? הוא אומר לך דברים. למה אתה מתפרץ לדברים שלו? למה אני מתפרץ לדברים שלו? עכשיו. כי אם אני לא אגיד את הדברים כרגע, עוד 5 דקות כשהוא יסיים לדבר, אני כבר שכחתי אותם. זה מה שנקרא, פקודות האלה נכתבו בדם. זה פשוט הרגל שכשאתה רוכש אותו הוא קשה, אבל ככל שאתה משתמש בו זה נעשה יותר קל. אתה מתרגל את זה. אתה מתרגל לעצמך, לרשום לעצמך מנטלית, אני רוצה לדבר, כשהוא יסיים אני רוצה לדבר על א', ב' וג', תוך כדי שהוא מדבר, לחשוב על זה, ואז כשהוא מסיים להגיד, טוב, יש לי שני דברים להגיד על זה. א', כמו ששמת לב שאני עשיתי לפני הרגע. רגע, אנחנו מדברים על מולטיטאסקינג? אתה חייב, אין לך ברירה. אז בעצם אתה אומר שהגירה תגרום לי לפתח מיומנויות של מולטיטאסקינג, זה נורא. מולטיטאסקינג זה השיטה הכי גרועה לעשות שתי משימות. נכון, אבל אתה צריך גם לזכור וגם להקשיב. כן. כי אם לא תקשיב, אז הוא יגיד לך למה לא הקשבתי. נכון. אם תקשיב, אולי לא תזכור. זה השיטה הכי גרועה חוץ מלהיכשל באחת המשימות. אז אתה, אם אתה צריך גם להקשיב וגם להגיב, אין לך ברירה אלא פשוט לעשות את זה באותו זמן, כי זה מה שקורה בפועל. זה בעייתי, אבל זה מה יש. טוב, איך הצלחת להתמודד עם הנושא? תרגול. כן, אתה רואה שאין לך ברירה, כי אם אתה מתפרץ לדברים של מישהו, זה לא מנומס, פשוט לא עובד. אין לך ברירה. זה לא עובד? זאת אומרת, זה לא שהוא יגיד לך, זה לא שהוא יגער בך ויגיד לך? לא, הוא פשוט ימשיך לדבר. יעלה את הווליום וימשיך לדבר. ידרוס אותך. מותן גרמני טוב. מה שמביא אותנו לנושא הבא. כמה שזה מעצבן אותי שאנשים מדברים על נאצים כל הזמן. נאצים. מה יש לך נגד נאצים? שמע, אין דבר שמרומם את נפשו של הישראלי יותר מלכות שואה. וכשיש גרמנים בסביבה, זה אפילו עוד יותר כיף. במיוחד שאתה עושה את זה בעברית והם לא מבינים. אלא אם אתה אומר את המילה השמורה, נאצים. ולכן אתה משתמש במילה
ומילות תחליף, לדוגמה, צוררים. צוררים. הם לא יכולים להבין את זה. מנקי ארובות. מנקי ארובות? זה, לא, זה מתקשר לי דווקא עם כל מיני דברים אחרים. סוכני גז? סוכני גז. יאללה, אתה רואה? זה הכיף עכשיו. זה כיף, זה כיף, זה כל כך כיף. הבעיה היא שאחר כך אתה צריך לשבת איתם בעבודה. אתה צריך לעשות איתם חברים, אתה צריך לארח אותם אצלך בבית ולהתארח אצלם, אתה צריך... להגיד להם פאקינג שלום ברחוב. להגיד להם פאקינג שלום ברחוב, אתה צריך לחבב אותם. אתה רוצה לחיות שם, אתה פאקינג צריך לפתח את המערכות יחסים, ואחרי זה, אחרי שפיתחת את המערכות יחסים, הפתיחות האלה נעשות נוראיות. מרגיזות. למה? בגלל ש... הן מאבדות את העוקץ. א', הן מאבדות את העוקץ, הן נהיות לא מצחיקות, אבל מעבר לזה, זה ממש מרגיש כאילו מדברים על החברים שלך. הם מדברים על החברים שלך וקוראים להם בשמות הכי גרועים שיש. זה לא מצחיק. נאטים? כן. כן. אוקיי. אבל, אוקיי, אבל אנחנו לא מדברים עליהם, אנחנו מדברים על הסבים וסבתות שלהם. כשאנחנו מדברים על הסבים וסבתות שלהם, סבבה. אבל הרבה פעמים, נגיד, כשמגיע מישהו לבקר אותי מהארץ, אז נגיד מישהו התבלבל אצלו בעודף, בזה, הוא נאצי. מישהו... זה כבר לא אנטישמי, זה נאצי. כן, מישהו מסתובב ברכבת עם קעקועים של רזיסט פאשיזם, הוא נאצי, כי יש לו מעיל אור ניטים והוא בתספורת של זה. אבל הוא עם קעקועים של רזיסט פאשיזם? אבל הוא עדיין נאצי. אה, אתה מבין? זה כבר נהיה כל כך קל להגיד על כולם, כי הם גרמנים, גרמנים שבנאצים, הבנו. תגיד, כמה פעמים אמרו לך לא לעלות לרכבת בגרמניה? אתה מבין? לא לעלות לרכבת? כן, רכבות, גרמניה. ישראלים. כן. כמה פעמים גיחכו לך בפרצוף שאמרת שיש לך חקירה עם חשמיים ולא גז? אתה מבין? הבדיחות האלה פשוט נהיות מאוסות כל כך מהר. כן. פעמיים זה מצא את עצמו. את זוכר משחקי הכס? אתה זוכר את משחקי הכס? שטיריון פגש את, אני לא זוכר את מי, והריץ מולה את חליסי? והריץ מולה את כל בדיחות הגמדים שהוא אי פעם שמע, והוא אמר, זה מתמצא פחות במשהו כמו שש בדיחות, וזה נגמר. זה כמו מישהו שיש לו שם יוצא דופן, או מצחיק, או אירוני. והוא כבר שמע את כל הבדיחות האלה. לא, את כל הבדיחות. זה חלק מהחיים, בדיחות על עצמך זה חלק מהחיים. אבל הקטע הוא שזה משהו שהוא ספציפי לישראלים. נכון. והם חושבים שהם כל כך שנונים גם. לא, זה לא קשור. כל בן אדם שמריץ את הבדיחות המאפנות על, על, על מישהו אחר, שאותן בדיחות שחוזרות פעם אחת, הוא תמיד חושב שהוא שנון, והוא תמיד לא. זה לא הנקודה. הנקודה היא שאנחנו צוחקים על אירוע שבאמת קרה. לא, אני מניח שחלק מהסיבה שזה מעצבן אותי כל כך, זה שאני הייתי כל כך בקטע של בדיחות שם לפני שעברתי. ועכשיו אתה מבין איך זה נשמע. כאילו, היה לנו משחק שהיינו עושים מסיבות, שהיה נקרא א' בית שואה. או. אני זוכר את המשחק הזה. זה נפלא. זוכר את המשחק הזה? כן, כן, בוא תספר לנו איך הולך. אז זה הולך ככה, מישהו היה אומר, א' וסופר בלב אותיות. היו אומרים לו, סטופ, והוא היה אומר, אות. ואז היינו פשוט זורקים את כל המילים שמקושרות איכשהו לשואה שמתחילות באות הזאת ומתפקעים מצחוק. ור. ורשה. איך קוראים למקום הזה שעשו שם את הוועידת ונזה? ונזה. ונזה. זהו, נראה לי. נכון? יש עוד משהו בוור? בכל המשחקים של א' ב' משהו, וו זה האות הכי גרועה לבחור. כן. כן, יש משהו... שזה משהו של הצבא שלהם. ורמאכט. ורמאכט, כן. זה הצבא. זה הצבא, כן. נו, משהו של הצבא, זה הצבא. אוקיי, אז אתה אומר, לא כדאי. וזה המשחק נהדר. לא כדאי. לא כדאי בדיחות שואה. אני אומר שאם אתה בן ישראלים, זה עוד איכשהו בסדר. כשאתה עושה את זה מאחורי הגב, כאילו אתה עושה את זה בעברית, בצחוק, כשאתה שמה, זה מסוג הדברים שפשוט מרתיחים לי את הדם, כי אתה לא יודע מי זה האנשים שנמצאים שם. אתה לא יודע מי מבין אותך באמת ומי לא. א', אתה גם לא יודע מי מבין אותך, אבל יותר עצמך שמדובר במישהו שפועל אקטיבית נגד עליית הפשיזם בעולם. וכאילו, או מישהו שאיבד מישהו בגלל פשיזם או בגלל חרא כזה, אתה באמת לא רוצה.
אתה יוצא חרא. מעבר לזה... אתה יוצא בן אדם חרא. מעבר לזה, אנשים מבינים שצוחקים אליהם, גם אם זה לא בשפה שלהם. הם מבינים. מרגישים את זה, זה עוד לא יפה. אוקיי, אז בעצם, אז נשאלת השאלה. אם הרי ידעתם שזה יהיה ככה, נכון? האמת שזה הפתיע אותי הקטע, זה לא ציפיתי לזה. לא ציפית? אני די יודע שזה, שאם אני עובר לשם, זה מה שיהיה. תהיה התמודדות עם הנושא הזה, כי זה נושא כל כך, כל כך חזק בחיים שלנו לבדיחות שואה, נכון? כן. ופתאום אתה חייב להיפטר מזה, כי אני טיילתי עם גרמנים בכל מיני קצוות העולם. ובאמת, אי אפשר פתאום לעשות את כל הבדיחות האלה. ואז נשאלת השאלה, למה עברתם דווקא לברלין? כמו שמישהו פעם אמר לי, לפני איזה שנה, שנתיים, שדיברתי איתו על זה, אז הוא אמר משהו כמו, לעבור לברלין זה סוג של לזרוק זין ממש גדול על כל מה שאתה חושב לגבי הנושא. אני חושב שמבחינתי לפחות מדובר בדיוק ההפך. אני חושב שבגלל ההיסטוריה של גרמניה, יש בה את הסיכוי הכי נמוך כרגע בעולם שזה יקרה שוב. האנשים שם כל כך נכוו מזה, שהם פיתחו מגננות נגד פשיזם שאין בשום מקום אחר בעולם. זה לא מה שאני הרגשתי בפעם הראשונה שהגעתי לברלין, ויומיים אחר כך בטעות צעדתי לתוך פאב של נאו-נאצים קצת צפונית לפרצלאורברג. לקחתי שתי צעדים לבפנים ופתאום קלטתי שאני בתוך בר מטל של גלוחי ראש. והסתלקתי מהר. אבל לא הרגשתי שהם נכוו בצורה מאוד, בצורה קיצונית כמו שאתה מציג את זה. טוב, אתה הלכת לאקסטרים של האקסטרים. מה? פרצלאורברג. הלכתי קילומטר צפונה, מה קרה? טיילתי. זה כמו שתגיד ש... מה, הסתובבתי בירושלים, פתאום אני באמצע מהשערים בשבת עם אוטו, פחד מוות. זה בדיוק אותו דבר. יש... בדיוק. בכל חברה יש את הקיצונים שלה, אין ספק שהקיצונים בגרמניה הם פאקינג קיצונים, כן? האמת, אהבתי את ההשוואה הזאת. אהבתי את ההשוואה הזאת, כי רוב האנשים משווים עושים את ההשוואה בין תל אביב לברלין, ודווקא כשהייתי בברלין, הרגשתי, אולי דיברתי איתך על זה פעם? הרגשתי שברלין מאוד מזכירה לי את ירושלים, בגלל האינטגרציה הקשה בין סוגי אוכלוסייה שמאוד שונים, אז כרגע כולם מסתדרים אחד עם השני ככה בסבבה, ואין יותר מדי מלחמות ויזיביליות, אז מרגיש כאילו שהמקום... יושב על... קצתה מתקטרת? על חווית אבת השרפה שלא דרוש שם יותר מדי. תנועה לו זהירה אחת ו... לא יודע, תנועה לו זהירה, אבל יש לנו המון מטענים. זאת אומרת, ברלין זה מקום, כמו ירושלים, שזה מקום שנבנה על הרבה דם. היו שם הרבה אינטים. ברלין היא גם מקום שנבנה על המון אינטים וקראו המון, וכל מקום שם הוא מאוד מאוד חשוב. אז... אני אומר, בואו שניה נסייג את מה שאתה אומר לגבי... בואו שניה נסייג את מה שאתה אומר לגבי ה... לגבי זה לא יקרה שם לעולם. זה לא מרגיש כמו המקום הכי פסטורלי בעולם. לעומת נגיד אוקלנד בניו זילנד. אז זה... זה לא המקום הכי פסטורלי בעולם. זה מקום שהוא בקונפליקט עם עצמו. אבל העניין הוא שבניגוד למקומות אחרים, כמו נגיד ישראל, זאת מלחמה וזה מאבק שהוא על פני השטח. יש שם את היסודות הפשיסטים, ויש שם את היסודות האנטי-פשיסטים, ויש באופן ברור כוחות שפועלים לכיוון הזה ולכיוון הפוך, והם מנהלים מאבק. במקום כמו אוקלנד נגיד, אין מאבק, מכיוון שהצד האנטי-פשיסטי ניצח. במקום כמו ישראל, אין מאבק, מכיוון שהצד הפשיסטי ניצח. שם המאבק הוא קיים והוא פעיל, ולכן יש שם כוחות ש... פועלים כדי לדחוף את המטוטלת לכיוון הנכון. ומעבר לזה, זה העניין של הבייסליין. אם אתה מסתכל על איפה הבן אדם החציוני בדעותיו הפוליטיות יושב בארץ ושם, זה באופן ברור, רוב העם, לפחות בתוך ברלין, אני לא מדבר על מה קורה מחוץ לברלין, כמו שאמרנו בפודקאסט הקודם, זה שני עולמות שונים. אבל בתוך ברלין יש קונצנזוס, והקונצנזוס הזה אומר, אלה מנשן זינד מנשן. כל בני אדם הם בני אדם, וזה, כשאני הגעתי לשם דיברתי עם מוכרי פיצוציות ופלפליונרים, וכל פעם שאני דיברתי על זה שאני מישראל, זה תמיד בא עם התנצלות על זה שאני באתי מישראל,
אני מצטער, אני יודע שזה חרא, ישראל חרא, אבל, ותמיד אמרו לי, עזוב אותך בשטויות, אלה מנשן זינד מנשן. יפה מאוד. אבל מה שרציתי להגיד, זה נכון שבישראל ככה וככה, ונכון שבברלין ככה וככה, אבל כשיצאתם מכאן, זה לא שהיה ישראל וברלין, ואלה שני המקומות היחידים בעולם שהיו קיימים. נכון? נכון. זאת אומרת, הייתם יכולים נגיד לעבור לאמסטרדם או ברצלונה או לונדון או whatever, גם יש כמה מקומות בקנדה נראה לי שהם טובים. נכון, אבל היה רעיון עבודה מוצלח וקיבלו אותו לעבודה ורצינו לצאת מפה. כן. זה לא שילמנו מעין, ברלין לא הייתה בעדיפות. אם זה היה דבלין, זה היה דבלין. אם זה היה קנדה, זה היה קנדה. רצינו החוצה. אוקיי. אחד מהדברים שאמרתי, כאילו קיבלו אותי לעבודה בברלין, אני לא הולך לחכות להצעת עבודה ממקום אחר ולראות אולי אני יכול, אלא אני עובר עכשיו. זה מכיוון שידעתי שזה מקום שבו אני לא לוקח הרבה סיכונים. אם אני מאגר עכשיו לברצלונה, מה אני יודע על ברצלונה? אני לא יודע כלום על ברצלונה, אני לא יודע דבר וחצי דבר. אם אני עובר לאיזשהו מקום במזרח אירופה שאני לא שמעתי בכלל עליו, אני לוקח פה סיכון. ברלין זה מקום שהוא tried and true על ידי מרבית המאגרים מישראל. זה כמו להגר לניו יורק, זה לא בדיוק לקחת יותר מדי צ'אנסה. אתה מרגיש שיש שם הרבה ישראלים שנשארו זמן ממושך? או כמו מהחוויה שלי ברמת הפייסבוק, רוב האנשים שמאגרים לברלין נשארים שם בין חצי שנה לשנתיים וממשיכים למקום אחר. אם זה לחזור לארץ, או אם זה להמשיך למקום אחר. קודם כל, זו תופעה שאני ראיתי. ברלין היא סוג של תחנת רכבת של אירופה. אנשים נחתים שם ואז מוצאים לעצמם כיוון. ואני ראיתי גם הרבה מקרים שבהם אנשים נשארים לטווח ארוך. אני חושב שזה מאוד אישי מה אתה מחפש ואיזה מין טיפוס אתה. אני, אם אתה זוכר נכון, אני הגעתי לטיול של שנה בהודו, ומתוכם 4 חודשים נשארתי בקלגה, ו4 חודשים נשארתי בקוקאלה. אך, קלגה. כן, מן. אני לא מסוג האנשים שמרגע שמצאים את המקום שמוצא חן בעיניו, אני לא מסוג האנשים שזזים אחרי זה. לא. זה לא הטיפוס פשוט. כן. איזה זיכרונות עשית לך. לא לעניין, לחיים. איך אמר לי, זה חבר ברלינאי, חבר של חבר ברלינאי, ברלין זאת עיר של לוזרים. הוא ברלינאי, הוא כל החיים גר בברלין. תסביר, מה זאת אומרת עיר של לוזרים? עוברים אליה לוזרים, עוברים אליה אנשים שנמאס להם מהמקומות שבהם הם היו בהם. זאת אומרת, לא שלי, זה הסבר מה שנקרא ציטוט. ובאופן כללי, ברלין יחסית לשאר הערים בגרמניה היא פחות. פחות נקייה, פחות מסודרת, פחות... וגם פחות יקרה. נגיד, תשווה את ברלין למינכן, להמבורג, לקולון, אז היא פחות. יש לי שאלה אחרת. ברנדנבורג. כן. מה קורה עם שדה תעופה המדהים שאמורים לבנות במרכז ברלין, שאמור להיות להחליף את טגל ושוננפלד? אני חושב שקוראים לו השדה תעופה שלוקח להם מלא זמן לבנות ובחיים יסיימו. כי אני שמעתי האחרונה שגם טגל וגם שוננפלד, ואני חוויתי את זה בעצמי, הם שדות תעופה ברמה של בין עובדה לשדה דוב בגודל. הם לא שדה תעופה מאוד מפותח, לא אף אחד מהם. לא. ועוברים בכל אחד מהם מיליוני אנשים ביום, שבוע, חודש. ותשווה את זה לשדה התעופה בפרנקפורט, שהוא כרגע ההאב, התעבורה האווירית המרכזי של כל אירופה פחות או יותר. אני אשווה את זה לשדה התעופה בבומביי. בסדר? לא, לא. כשהייתי שם לפני כמה וכמה זמן, והוא עצום! ואז אתה מגיע לברלין, ואתה מגיע לשדה תעופה כזה קקמייקה, כאילו, מה? לא, ומה קורה עם השדה תעופה ברלינבורג? הפרויקט של השדה תעופה בברלין הוא מנוהל כמו שהייתי מצפה לפרויקט שדה תעופה חדש להיות מנוהל בארץ. הבנתי. זאת אומרת, כמו הרכבת הקלה. כמו הרכבת הקלה, כן. כמו הרכבת הקלה. שדרך אגב, שמעתי שדחו אותה עכשיו את הקו האדום, דחו בעוד איזה שנה, שנתיים. עכשיו הדדליין הוא משהו כמו על 2021. הם הגיעו למאדים לפני שהיא רכבת סרטית. האמת, אתה לא טועה. תוך 6 שנים, מלפני חצי שנה, צריכים להגיע למאדים. אני יודע מה אני מדבר. אותו דבר גם לגבי ברנדנבורג, אתה אומר. כן.
הם בנו את כל הבניין, ואז גילו שבין הקומות חסר חצי מטר, שצריך לפי התקנים, אז הם חתכו את הבניין לפרוסות, העלו אותו בחלקים כלפי מעלה, ודחפו חצי מטר של בניין בין כל קומה לכל קומה. אני רוצה להתפרץ לדבריך ולהגיד, מה, הם לא נאצים? אני אומר לך, זה מנוהל כמו שזה היה מנוהל בארץ. ואחרי זה הם גילו שהם בנו על קרקע שוקעת. ברדין זה ביצה, ברור שהיא שוקעת. הם לא לקחו את זה בחשבון. לפחות זה לא היה, נו, בית קברות אינדיאני עתיק. אני לא בטוחה שזה לא היה שיפור. אני, טוב, אמרתי מה שאמרתי על בדיחות נאצים, אבל יכול להיות שיש שם בית קברות יהודי עתיק. כקבר הכי מסוג כזה או אחר. אי אפשר לדעת כבר. לא יכולתי להתאפק. לא יכולתי להתאפק. אתה רואה? אני נופל בזה, גם אני נופל בזה, זה משתה לי מעצבן. כן, ארץ הקודש והדם משפיעה עליך. איך זה גורם לך להרגיש? אני רוצה הבית. תיאס לציוס לגבי הגירה וטיולים. אם תאגרו, לא תטיילו הרבה בחול. אנחנו לא זזים. אתם לא זזים. נראה לי שדיברנו על זה אפילו בפודקאסט הקודם, שברגע שעוברים לחול, פתאום... מטלים פחות. מטלים פחות, ואם כבר יש חופש, אז נוסעים לבקר בארץ. בדיוק. עכשיו, לעומת זאת, פתאום יצאו מאחורי מלא אנשים, ואמרו, לא, מה אם אתה גר בחול? כל כך נוח לך לצאת לטייל באיזשהו מקום ולוקח 4 שעות back to back, door to door להגיע מהבית שלך ל-Airbnb, לא משנה איפה הוא נמצא. איך שני הדברים האלה מתיישבים או לא מתיישבים? קודם כל שניהם נכונים. זה כל כך תלוי בהרבה, כל כך הרבה דברים. זאת אומרת, זה שאנחנו לא טיילנו, זה א', עניין של אני לא הטיפוס המטייל כל כך? לא. כלומר, גם הטיול שעשיתי להודו, וזה היה הטיול הגדול שלי, ביליתי 90% מהזמן שלו במקום אחד. דבר שני, זה תלוי כמה זמן עבר מאז שהגרת. חלק גדול מהזמן שאתה מבלה שם זה בלהתבסס. אתה משיג לעצמך מקום, אתה מקים לעצמך חיים, אתה לומד את המקום, אתה קונה לעצמך ציוד, אתה עושה לעצמך את הבית כמו שיהיה לך נוח. אתה, זה ממש כאילו נסטינג, כינון, אתה, וזה פעולה שדורשת להשקיע הרבה מאוד אנרגיות במקום שבו אתה נמצא, ולא תמיד נשארות אנרגיות בשביל, או כסף, בשביל להתחיל ללמוד מקומות אחרים. פקטור נוסף, זה שאתה כבר במקום חדש, וכבר יש לך הרבה ללמוד, כבר יש לך הרבה להכיר, וזה את החשק של לשבור את השגרה וללמוד דברים חדשים, להכיר מקומות חדשים, זה די מדגדג. כלבים, מוקסי, כלבים. כן, במקרה שלנו גם הכלבים שלנו לא מסתדרים כל כך עם להישאר לבד בבית. מה שאומר שאם אנחנו צריכים שנינו ללכת לאנשהו, זה עולה לנו את הטרחה והכסף של דוגי סיטר. אוקיי, בסדר, זה גם בארץ היה קורה. כן. כן. לא, אנחנו פשוט, ספציפית אנחנו לא במיוחד נוחים לטיפול, שזה נוגע לזאת התחת. בארץ אגב יש משפחה וחברים שיכולים לעזור עם הכלבים לצורך העניין, ושם עוד לא... עוד לא לשם. אוקיי. אז בעצם זה לא דווקא מה שחשבתי, שאם עוברים לחול אז הטיולים מפסיקים. לא, זה אני חושב תלוי בעיקר במי אתה, מה אתה ובאיזה נקודה בחיים אתה נמצא בדיוק. הגירה דורשת הרבה מאוד כסף והרבה מאוד אנרגיה, ואני חושב שאני יכול להבין למה אנשים מורידים בדחיפות הטיולים שלהם בתקופה הקריטית הזאת של השנה, שנתיים שאחרי הגירה. אני חושב שאנחנו עכשיו הגענו למצב, אני ופיבי, לשלב, בוא נגיד משחק הזה, שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו לקחת חופשה מדי פעם במקום כזה או אחר. כמו גם... שהיא לא לארץ. שהיא לא לארץ. אנחנו תכננו טיול לאיטליה שלא יצא לפועל בסופו של דבר, אבל הוא עדיין בתכנון. אני באמת חושב שאם זה לא היה אני ופיבי אלא מישהו אחר, האפקט לא היה כזה דרמטי. זה לא שכזה טיילנו גם לפני זה, כן? בדיוק. אני בעיקר, זה הקמצנות שלי.
שזה נורא. קמצנות? למה? אני כל הזמן בחרדות של יגמר לכסף, יזרקו אותי מפה. אני לא יגמר לך כסף ואף אחד לא יזרוק אותך משום מקום. ולהיות רגוע גם בקטע של יש לי כסף, אני יכול להירגע, וגם בקטע של אני יכול לקחת חופשה. זה לגיטימי פה, כי בארץ זה קצת פחות לגיטימי לקחת חופשה, איכשהו נראה לי. בארץ זה פחות לגיטימי לקחת חופשה? בארץ מצפים ממך לעבוד מצאת החמה, מצאת הנשמה. שם יכריחו אותך לקחת חופשה שאתה עובד ככה. לא בהייטק. יש לך פחות חופשות בארץ מאשר שם? זה נכון. וכשאתה לוקח חופשה, איכשהו, אני הרגשתי שתמיד בעבודה שאני הייתי, זה בדיוק לפני שיצאת גרסה. והלקוח הזה מאוד מאוד לוחץ, ודווקא עכשיו החלטת לקחת חופשה. אף פעם אין זמן טוב לזה. לא. אז אולי לא היית מספיק זמן בהייטק בשביל לקלוט את הנקודה הכי חשובה. חודשיים מראש. אתה אומר חודשיים מראש? לא משנה כמה אתה רוצה? סבבה. כי אף אחד לא חושב שחודשיים מראש. זה בלוז, זה כבר בלוז. בסדר, אין בעיה. זה... גם אם הוא לוקח יומיים מראש, לא אומרים לו כלום. כן, זה הרבה יותר לגיטימי. דיברתי בפודקאסט הזה על פייר אבנד? פייר אבנד? לא. פייר אבנד זה המילה הטובה ביותר, הנהדרת ביותר בשפה הגרמנית. פייר אבנד, כמו כל מילה גרמנית טובה, מתחלקת לשתי מילים. פייר ואבנד? פייר ואבנד. אבנד אני יודע כבר. מה זה אבנד? ערב, לילה. נכון. מה זה פייר, אתה יודע? אש. אש זה פויר. אש זה פויר. פיתורים? לא. פייר זה חגיגה. מסיבה. פייר אבנד זה השעה שבה אתה יוצא מהעבודה. חגיגת ערב. עכשיו, זה מעבר לזה שיש לה מילה ובעלת קונוטציה חיובית למושג הזה של לצאת מהעבודה בסוף היום, זה מוסד בגרמניה. כשאתה עובר בסופר בדרך מהעבודה בשביל לקנות כמה מצרכים, הקופאית תאחל לך שונן פייר אבנד. להגיד לך שיהיה לך ערב נחמד עם המשפחה שלך אחרי העבודה. והמילה הזאת בשבילי לפחות מאגדת בתוכה את כל ההקדשה של הפרדת חיי משפחה מחיי עבודה. הגישה הזאת של... זה לא רק שזה לא מוסרי להתקשר למישהו אחרי שש בערב מהעבודה. זה כאילו, עזוב אותך לא נחמד. זה פשע. כן? הם כדודות זה בחוקה, לא בחוקה, אבל בחוק, שלהתקשר אחרי שעות העבודה זה נגד החוק. לא מערבבים. וזה נובע לדעתי מתוך התפיסה הזאת שזה כמו חג, כל ערב. אתה לא תדמיין שאתה תעבוד ביום כיפור או בראש השנה, אלא אם כן יש איזשהו ממש מאורע יוצא דופן. באותה מידה, גם אחרי שש בערב, זהו. אבל כל מאורע יכול להיות מאורע... בכל יום יכול להיות מאורע יוצא דופן. הבעיה היא לא ההגדרה שאי אפשר להתקשר אליך אלא אם זה מאורע יוצא דופן, אלא מהו מאורע יוצא דופן. וזה חוזר שוב. לדוגמה, סליחה, לדוגמה, הלקוח במקסיקו נפלה לו המערכת. זה מורה יוצא דופן, נכון? ושוב זה חוזר להגדרה שלי את ישראל כמדינה שבה חירום זה הנושא החשוב ביותר. כי אם אתה במצב חירום בגלל שהחבר'ה במקסיקו נפל להם שרת, אז זה כמובן מצדיק כל מאמץ כולל עבודה של 24/7 עד שהלקוח יהיה מרוצה. אבל אם נפל להם השרת במקסיקו, זה אומר שהעניינים הם עניינים כתיקונם. אולי הפעם כדאי שמישהו יטפל בזה, אבל אנחנו נהיה חייבים אחר כך להחזיר לו את הזמן הזה, והוא יצטרך לקחת יום חופש מכיוון שהוא נשאר שעתיים יותר מאוחר בלילה, כי אין מה לעשות, אבל הפייר אבן חייב לשמור על הקודש שלו. אנחנו חייבים לתת טריביוט לקודש הקודשים של ההפרדה הזאת. זה באמת קורה? כן. זאת אומרת, אם אתה, אם מזמינים אותך, אם מתקשרים אליך מעבודה, ואתה צריך לתת איזה שעה, שעתיים עבודה בערב, אז אתה מקבל לך יום חופש? לא יום, אבל את הזמן שהשקעת לדעתי, כן? הם מחזרים לך את הזמן שהשקעת בתור מינימום. ומעבר לזה, אני לא חושב שיש למישהו בעבודה את המספר הטלפון שלי. זה כבר יתרון.
יש להם את מספר סקייפ שלי, אבל אם אני סוגר את הסקייפ אחרי שעות העבודה, אין להם שום דרך ליצור איתי קשר. מעבר לזה, כל השעות שלי הם self-reported. הם סומכים עליו. ומאחר והם self-reported, הם תמיד 8. לא היה ולא יהיה יום שבו אני לא אעשה 8 שעות בעבודה. גם נשארתי אותו יום, נשארתי פחות. מה זה אומר? זה מה שאני מדווח. אני לא, אני פשוט מכיוון שאני לא חושב שזה רלוונטי בכלל. אם יום אחד אני נשאר יותר, יום אחד אני נשאר פחות. אם אני יוצא מוקדם, זה בגלל שאין לי מה לעשות. בגלל שאני, אתה יודע, מקמפל וזה ייקח עוד שעתיים, אז כאילו, אין לי מה לעשות שם. ואם אני נשאר, זה בגלל שיש לי עבודה, ואני בשבון, ואני רוצה לגמור אותה כבר, או משהו דחוף וצריכים אותי. אתה עדיין מדווח 8. ואני עדיין מדווח 8. לא אכפת לי יותר. אני שם כשאני רוצה, אני לא שם כשאני לא רוצה, ואני מדווח כל יום 8. אני חושב שבממוצע אני נותן יותר משאני מרוויח, אני לא יודע. האמת, אני לא עושה את החשבון הזה יותר. כמו בארץ. כן, עם ההבדל הפשוט ששם, בגלל שאני לא אכפת לי ואני עושה מה שבא לי, אז נתתי שעתיים שלוש אקסטרה כל יום. ופה אני מדי שבוע, אני חושב, אני אולי מרוויח, אולי מפסיד יום, אבל לא... בארץ בודקים אותך. שם סומכים עליך. זה הבדל גדול מאוד. זה תלוי באיזה חברה. היה לי בוס שהיה אומר שזה שיטת האמון, אני מאמין לכם, תדווחו רק מה שאתם חושבים לנכון, ואז כל יום היה תוכל לנו כמה אנחנו נשארים מספיק. בלי שמות. זה תלוי אבל באיזה מקום אתה נמצא. ברור. לי כבר שנים אין את הקטע הזה. אף אחד לא בודק אותי. באמת לא בודק אותי. כן, טוב. העניין הוא שבאמת, גם כשאף אחד לא בודק אותך, ההרגשה הזאת של חירום כל הזמן דוחפת אותך להשקיע יותר ולהישאר יותר, גם אם זה לא פרודוקטיבי. כן. חירום, שמעת סירנות? אני בטוח שגם המאזינים שלנו שומעים. איך היה בפראג? וואי, איזה תחבורה ציבורית מדהימה יש בפראג. וואו, זה... אני חשבתי שהתחבורה הציבורית של ברלין היא טובה יחסית ללונדון, ובאמת התחבורה הציבורית של ברלין היא הרבה יותר טובה מלונדון, כי בלונדון אתה קודם צריך לרדת איזה 3 קומות ואז לטייל במחילות. ובברלין יש לך את כל הטראמים והרכבות העיליות. ואז אני אומר לפראג, שיש בה ים טראמים, הכל מרושת בטראמים לכל כיוונים ואוטובוסים כמובן, ויש בה 3 קווי רכבת תחתית רציניים, זהו. ולא הייתי צריך ללכת שם את עומדה. הכל בטראמים? הכל בטראמים. טראמים, והם מגיעים על הדקה. יותר טוב מברלין. אבל יותר קר. יותר יקר. יותר קר. לא, יותר זול. כן? יותר זול, אבל... האמת היא שכמה קר שלא יהיה שם, אני לא אסבול כמו שאני סובל בישראל באוגוסט. או ישראל באוגוסט, אז זה כן. אני לא סובל בישראל באוגוסט. לא יודע, האמת, אני בטיול האחרון שלי באירופה, אני פשוט קלטתי, כמה טיולים האחרונים באירופה, פשוט קלטתי שפשוט יש דרכים להתמודד עם קור, שאנחנו לא מכירים אותם כאן, ואז הקור של מתחת לאפס הרבה פחות מפריע לך מאשר הקור של מעל האפס. כי הקור של מעל האפס הוא באמת, הוא מתעתע. קר לי, לא קר לי, לשים עוד מייל, לשים את הגרביים החמות, לא. אתה בקור של מינוס 5, מינוס 10, אז אתה יודע שצריך להתאבש חם. ומעבר לזה, גם קור של מינוס 5, מינוס 10, הוא בהגדרה קור יבש, כי אם היו מים, הם היו קופאים. נכון. וקור יבש זה דבר שהוא קל להגן נגדו, לעומת להיות תקוע בגשם, בארץ, כשקר. זה חודר הכל. זה חודר הכל. זה אתה פשוט עומד בגשם, רטוב, וקר לך. כן. ואין שום דבר שאתה יכול לשים עצמך שיעזור. זה לא יקרה כשאתה במינוס 5. לא יקרה כשאתה במינוס 5. יפול עליך שלג, שזה גם נחמד. פלאפי. כן. לא, האמת, אם אתה לא מצויד לשלג, אם אתה נגיד עם כפפות שהן לא מצויד לשלג, או מעיל שלא מצויד לשלג, אתה תהיה רטוב מבפנים. אוקיי. ממש לא סימפטי, ניסיתי את זה פעם אחת. לא כיף? אני בעיקר נרטב, כשאני מגיע לטמפרטורות כאלה, אני בעיקר נרטב מהזיעה כשאני במקום מתחוממים, או כשאני הולך. לפעמים הבידוד פשוט טוב מדי. בסדר, צריך בידוד נושם. כן. שזה המציאות הגורטקס. טן, טן, טן.
איך אני אוהב ציוד טיולים. אחת מהסיבות הכי טובות להגיע לאירופה זה שיש פשוט ציוד טיולים כל כך הרבה יותר טוב, כל כך הרבה יותר זול שם. דקלטון. ודקלטון שולטת ברמה. אבל הבנתי שדקלטון עוברת לה, מגיעה לכפר סבא עוד כמה חודשים. טוב, אז באמת אין סיבה להגיע. אין סיבה להגיע. לא, הייתי בפראג עכשיו בדקלטון. השם הזה נורא משעשע, נורא מבלבל. לא הנגר עצום כמו בברלין, אבל עדיין די גדול. גם אני קניתי את נעלי השלג טיולי כלבלבים שלי משם. לא עלו יותר מדי, השקעתי משהו כמו 50 יורו, ואני מבסוטית. נעליים. נעליים? נעליים, 50 יורו. מה רב? אין בארץ נעליים בפחות מ-400 שקל. אין. זה נחשב נעל יקרה שם, היו שם בפחות, אני רציתי נעל טובה. זה לא נעל של טרקים באיסלנד, כן? אבל לשלט ולבית זה מספיק בהחלט. הן נדרות. מה שטוב בהן בעיקר זה שיש להם יופי של אחיזת קרח. אני לא מחליקה. זה מעולה. כאילו, אני מרגישה שזה מתחיל, אבל אז האחיזה של הנעל מרגישה אותה ממש מתפסת בקרח ואת לא טיפלי. לא טיפלי. לא. סוגרים את הפינה. כן, אתה רוצה לעשות סיום סיומת? לא עשינו פעם קודמת. מה זה סיום סיומת? מה סיום סיומת? להגיד, אני הייתי מוקס, אני הייתי ארנה. אה, כן, זה. תראה בפודקאסט הבא, תעשו לייק וסאבסקרייב, אני יודע. ביי ביי ודשים. נראה לי שעשינו את זה כרגע, נכון? אוקיי. מגניב.